בגלל שדיברנו, יש מקום שהיא מאוד בעייתית. זאת אומרת, גם אם אנחנו שומרים על הכללים האלה בתור כללי זהב, אנחנו לא פוגעים בילדים, לא מעליבים אותו ברבים, לא מענישים אותו ברבים, וכולו וכולו, וגם מזדהים איתו וכדומה, יש מקום, אני רוצה לנקוד שתי דוגמאות, זה המון דוגמאות, שיש התנגשות בין שתי עקרונות והתנגשות קשה. בוא ניקח דוגמה. נאמר שיש החלטה בבית. אני כעת לא מדבר עם החלטה נכונה או לא נכונה, זה לא חשוב בכלל, אבל אחרי שיקול דעת ומחשבה, הוחלט, נאמר שמי שלא נדע מוכן עד שעה 7, לא יכול לקרוא ספר במיטה. נאמר. זה עוד נושא שאנחנו נסדבר עליו בהמשך, בדיוק איך לקבוע את הגבולות. אבל נאמר שקבענו וחשבנו והתבוננו וחשבנו שזה הגבול הנכון וצריך לעמוד בו. מה שקורה זה שילד, כמעט, לא, אולי אפילו לא כמעט, כל ילד בעולם מנסה אותנו, אבל הוא מנסה אותנו בצורה חכמה, זאת אומרת, בצורה אמיתית, כנה. אולי אפילו יש ילד, נאמר שהוא ילד טוב, מה שנקרא, ובדרך כלל הוא אפילו לא עושה בעיות. בסדר, כשהוא לא, הוא מוכן תמיד, אם הוא לא מוכן, הוא מבין. אבל הוא בא ואומר, נשאר לי עוד שתי דפים לגמור את הספר. זה כזה מתח, ואני כל היום מחכה לזה. עכשיו, פה יש שתי גישות ששתיהן בעיה. יש כאן כמעט פרדוקס מסוים באפשרות איך להתמודד עם זה. אפשר לוותר. זה מה שעושים חלק מההורים. אומרים, טוב, מקרה מיוחד, וכזה מקרה, אז טוב, תקרא. אבל זה כמו כל דבר, אתם יודעים, כמו קבלה שאנחנו עוברים עליה, כמו איזה גדר שאנחנו עוברים עליו, וכל דבר, ברגע שהוא נפרץ, הוא נפרץ. היום זה יהיה בגלל מתח, מחר זה יהיה בגלל שקשה לו להירדם, ועוד יומיים. אם אתה לא עומד על זה, זה נפרץ וזה נגמר. אפשר להיות קשוחים, להגיד, לא, לא מעניין. יש כלל וזהו, לא מעניין אותנו. פה אנחנו שומרים על הכלל מאוד בצורה חזקה ויפה, אבל אנחנו מביעים מאוד מאוד חוסר הבנה לילד. בגלל שהוא באמת מסכן. ולא תמיד זה משחק, או אפילו זה משחק, הוא נכנס לזה מספיק בשביל שהוא יהיה באמת מסכן. באמת זה מתח, באמת זה קשה, והוא באמת תכנן לגמור, והוא לא שם לב לשעון. אפילו זה אמת כל מה שהוא אמר. אז פה יש דבר שאולי נראה מוזר במבט ראשון, אבל הוא אפשרי לחלוטין. אפשרי לחלוטין לעשות פלגינן. זאת אומרת, יש השתתפות, הזדהות רגשית, וזה לא משנה את הכלל. אין שום סיבה לא להבין את זה. זה באמת, אפשר להגיד, מעצבן נורא באמת. ספר, לא בציניות להגיד, זה בציניות. אתה מבין? ספר מותח, שאתה לא גומר, נשאר לך שתי דפים. גם אני, אם אני קורא משהו, גם תור ילד אני זוכר שלא יכלתי להמשיך לקרוא וזה יצבן אותי, וגם היום אפילו אני קורא משהו, נשאר שתי דפים, מאוד מאוד מעצבן להפסיק באמצע. אבל עם כל כמה שזה מעצבן, אבל יש כלל כאן, יש כלל בבית, שצריך לשמור עליו, שצריך להיות מאורגנים בזמן, ובלי זה אי אפשר לקרוא, וזה כלל חשוב. אז עם כל הצער, אנחנו לא יכולים להסכים. עכשיו, זה לא מקלקל בכלל, יש אנשים חושבים אולי, אם יבינו אותו, אז אולי זה כבר לא, זה בדיוק הפוך. אם אתה לא מגלה הבנה, אז ילד חושב, טוב, אבא לא מבין אותי, וזה, זה לא באמת שזה כלל כל כך חשוב, אלא פשוט לא מבינים אותי. אבל אם אתה מגלה הבנה, אז באמת אין לכינה, מבינים אותי והכל, אבל לא שילד יאהב את זה, הוא לא יאהב את זה, כי אף אחד לא אוהב שקופים עליו, גם לא מבוגרים, אבל הוא יקבל את זה. עכשיו, מה שחשוב כאן זה הבנה ברגש והזדהות. הזדהות, דרך אגב, זה לא רק להגיד, אני מבין אותך, מרגיש אותך, או בתור ילד הייתי ככה, זה יכול להיות אפילו הזדהות מדית, להגיד, אתה יודע, לפעמים גם אני קורא ספר, ונשאר לי שתי דפים, וממש אני רוצה לקרוא, אבל בדיוק, כלומר, אני יודע, אמא מחכה לי, או אני צריכה ללכת לכולל, או אני צריכה ללכת לעבודה, ואין ברירה, נכון? זה מאוד מאוד קשה לי להפסיק, אבל אני יודע שיש דברים שצריכים לעשות, אפילו כשלא נהנים מהם. עכשיו, כמו שאמרתי לכם פעם, צריכים לתת קרדיט לחוכמה של ילדים. ילדים הם חכמים מאוד, הרבה יותר ממה שאנחנו חושבים, גם בתחום החוכמה, לא בתחום הרגש. הרבה יותר ממה שאנחנו חושבים, וילד, גם אם הוא מביע התנגדות, הוא מבין את זה. הוא מבין שיש מושג שאתה מסכים איתו, אתה ברגש איתו, אבל הכלל נשאר כלל.
עכשיו, זה חשוב מאוד שני הדברים. כי אם אתה עובר על הכלל, זה ודאי גרוע, זה נדבר בהזדמנות. אבל גם אם אתה עושה את הכלל בצורה מאוד קרה, בצורה מאוד לא מתחשבת, זה גם בעיית. עכשיו אני אבוא לדוגמה, כבר הזכרתי אותה, ואני חוזר אליה גם כי היא המורכבת בכל הדוגמאות, לפי דעתי היא הקשה, והיא גם די מצויה. היא די מצויה, והיא באמת קשה מאוד. יש לפעמים שאדם, ילד נפגע מאדם שהוא אמור לכבד. לדוגמה, זה יכול להיות רבי שלו, יכול להיות מורה, או מנהל, מנהלת, או סבתא, או אפילו בן זוג השני, זה גם יכול להיות לפעמים. הוא נעלב והוא צודק. זה קורה הרבה פעמים, ילד בא מהחדר, מרוגז, הרבי שונא אותי, והרבי רק לי הוא מזיק, וכולם השתוללו, והרבי רק שם אותי בפינה, וכולו וכולו. קודם כל, התגובה הטבעית בדרך כלל, זה תלוי קצת במדינות, אבל בדרך כלל התגובה הטבעית זה או להגיד, מה פתאום, הרבי בטח צודק, הוא יותר מבוגר, יותר חכם, אתה צריך לשמוע על הרבי, וזה ודאי שאתה לא בסדר ולא לשמוע אותו. שזה גרוע מאוד, שהוא מרגיש שלא רק הרבי נגדו, והחדר הוא הבית ספר, גם הורים שלו נגדו. כאילו, הוא בודד בעולם, צריך להתמודד לבד בעולם. שזו הרגשה גרועה מאוד. יש קיצוניות הפוכה. להגיד, לא, אתה בטח צודק, הרבי טועה, הרבי לא מבין. שגם זה, זה סכנה מאוד מאוד גדולה. כי צריך להבין, קודם כל, כל סמכות שאתה מערער, אפילו סמכות לא מחנכת. נאמר, אפילו מדובר על סבא וסבתא, או על דודים. שהם לא אמורים לחנך את הילד שלך, ואולי אפילו בא אליהם פעם בשנה. אבל אם אתה נותן לגיטימציה לזלזול, צריך להבין, הילד לא עומד מזה משהו. זאת אומרת, אם אפשר להגיד, נאמר, שסבתא עשתה טעות, או שדודה טיפשה, אין הבדל כזה ענק בין סבתא לאימא, או בין דודה לאבא. ברגע שילד מרגיש שאפשר לזלזל באדם שאמור לכבד, או שההורים שלו מזלזלים, קודם כל זה יוצר כבר קצת זילות כזאת. זה יוצר כבר הרגשה שבסדר, כולם משקרים, כולם מרמים, כולם, כאילו, אין כאן באמת איזושהי סמכות, איזה יושר וכו'. אם זה מדובר על מורה, מורה, מנהל וכדומה, זה הרבה יותר גרוע. כי מעכשיו הילד הזה לא יקבל כלום. אם ההורים אמרו שהמלמד, המחנך טיפש, או לא צודק, או לא פייר, או מה שיהיה, אז אין שום סיבה לקבל ממנו. דרך אגב, אפילו ההורים לא יגידו את זה, אבל הם ישדרו את זה. זאת אומרת, הילד ירגיש מאוד חזק שההורים שלו חושבים שהמחנך טעה. זה דבר מאוד מסוכן. זה יכול להרוס השפעה של מחנך לכל השנה. ואחרי זה כמובן זה מביא גם לימודים עם הילד וכולו וכולו. אז לכן, לקבל את העמדה של הילד לגמרי זה בעיה גדולה. לא לקבל זה בעיה גם. למה? קודם כל, יש לו זכות להגיד מה היה. כמו כל בן אדם, יש לו זכות לילד לספר את הסיפור מהצד שלו. זה המינימום שאנחנו צריכים לשמוע אותו, זה המינימום של המינימום. לא להחליט מיד שהוא אשם. זה סתם גם מצד ישר, וגם זה הנהגה נכונה. עכשיו, אם אנחנו נשקר, הילד ירגיש שאנחנו משקרים. זאת אומרת, אם אנחנו נגיד, לא, אתה לא בסדר, בעצם הרבי צודק. קודם כל הוא ירגיש שאנחנו משקרים, שזה לא אמת. וגם, זה מאוד גרוע שבן אדם יקבל השקפה צינית הזה, כזאת שהעולם לא צודק, וכל העולם אכזר, ואף אחד לא מבין אותו, והילד ששיקר מנצח, והוא שדווקא התנהג יפה, אז הוא נכשל. זה מאוד מסוכן. מאוד מאוד מסוכן. חייב לכם, במצב הזה, זה אחד, אני חושב, כמעט המצבים הכי קשים, כי יש כאן באמת סתירה גדולה. כל דבר שתעשה, יש בו פגיעה חינוכית גדולה. בייחוד אם מדובר על אימות עם מישהו שצריך לחנך אותו. שאז צריך לדעת ההשפעה גם אחרי זה. זה לא השפעה רק במקום. גם בנוגע כמו שאמרתי, לקרובי משפחה. אם ילד רואה שהורים שלו מזלזלים בהורים שלהם, אפילו לא במילים אלא בהרגשה, צריך להבין, ילד קולט מאוד מהר שאם אבא שלו מזלזל באבא, אני יודע, או האמא באמא, או מה שיהיה, אז גם, הוא יכול גם לזלזל, גם אם הוא לא מבין עדיין את המשמעות, אבל זה נקלט באיזשהו מקום.
אמר לי חבר פעם שלפעמים הוא רואה את הילדים שלו מתנהגים באיזו התנהגות לא טובה, יש לו כזה שוק, מה, מתנהגים ככה? הוא אומר, אחרי כמה דקות יש לו שוק יותר חזק, כי הוא מבין שהם בעצם מחכים אותו. הוא מבין איך הוא מתנהג כתוצאה מזה. וזה נכון, שרוב ההתנהגויות של ילדים, השוט הדינוק המשוק, כן? רוב ההתנהגויות של ילדים הם לוקחים מההורים. עכשיו, כמובן שזה מצב בעייתי, אני רוצה להתייחס בפרטנות אליו, גם כי הוא אומר, הוא דבר מעשי, אולי עוד רגע אתם להגיד לזה, אבל הוא דבר מעשי, וגם זה באמת כאן אומנות קצת ללכת בין הטיפות, שהיא נמצאת בעוד שאלות מהסוג הזה. אני אומר, קודם כל אומר את הכלל. הכלל בזה זה כדרך אגב כמו כל פתירת סכסוכים. יש לך שני אנשים ואתה צריך לגשר, לפשר ביניהם, או שיש שתי רצונות סותרים, יש מסע ומתן, אז תמיד צריכים איכשהו לתת לשני הצדדים את המקום. פה אמרתי, זה בעיה קשה. בדרך כלל, קודם כל לפעמים הילד לא צודק. קורה שהילד לא צודק לגמרי. גם אז יש מקום להזדהות. גם אנחנו כשאנחנו לא צודקים, אבל אנחנו חושבים שאנחנו צודקים, אנחנו מרגישים מאוד רע כשמישהו מזלזל בנו. אז גם אם ילד לא צודק והוא חושב שהוא צודק, יש מקום לפחות להבין את זה שהוא חושב שהוא צודק, לפחות להבין את הרגשה שלו. אבל בוא נדבר כשילד חושב שהוא צודק והוא צודק. זה קורה, ודאי זה קורה. קורה, אני יודע שרבר יודע, ילד מרביץ ילד אחר, הוא הניש אותו, והוא לא יודע שהילד הקודם הרביץ לו הרבה יותר קודם, הוא אמר לו, הוא לא רוצה לשמוע אותו, זה קורה, קורה נורמלי בכל כיתה. הדרך היחידה, גם שתמיד אנחנו צריכים חינוך, כמובן להשתדל מה שיותר הלכתי מהאמת, הדרך היחידה זה כמו פישור, כמו שאמרתי. זה להגיד לילד, לדוגמה, אתה צודק לכאורה, אבל כנראה שהרב היה לו איזו סיבה, או שהוא חשב, אני לא, קשה להגיד זה מפורש, אבל צריכים קצת, כמו בכל פישור, גישור, יש קצת מידה של שקר מסוימת, זאת אומרת, כשאתה מנסה ליישב בין צדדים, אני לא אומר שצריך לשקר, אבל צריך להגמיש את הדברים. לדוגמה, אי אפשר להגיד שהרב הוא צדיק וחכם וישר, ואתה צודק לגמרי. זה משוואה שלא הולכת ביחד. אבל אפשר להגיד, שלא יודע, לכאורה אתה צודק, אבל צריכים גם לדבר עם הרב, אולי הרב ראה אחרת, אולי הוא לא הבין, אולי באמת זה טעות, אבל זה קורה. לנסות לגשר. אבל פה יש שלב שני. תמיד ממשיך. מה? הרב אומר שלא יבוא לבית ספר לפני שהוא יודע יביא פתק מההורים, או לפני שהוא יבקש סליחה לפני כל הכיתה מהחבר שהוא הרביץ לו, ולפני שיעשה עונש וכדומה. זו שאלה קשה, ואני אומר בזהירות את התשובה. אני אומר בזהירות, כי יש לזה משמעות. לפעמים אפשר להסתדר עם הילד. להגיד לו, תראה, אתה צודק למעשה, אבל אתה יודע, הוא כבר נתן לך עונש, והוא כבר אמר, אז לא נדבר עכשיו לבקש סליחה, עוד רגע נדבר על זה. אני אומר, אני יודע, הוא אמר, תכתוב 10 פעמים, אני לא מרביץ חבר שלי. אם אפשר להסתדר עם הילד, להגיד לו, תראה, גם אכפת לך לכתוב, אתה במילא לא מרביץ. לפעמים אפשר להסתדר עם הרב, להרים טלפון לרב, להגיד לו, תשמע, הסיפור היה ככה וככה, אין לנו שום טענות, אבל תבין שלמעשה הוא לא אשם. אז או תוותר לו על העונש, או שרב צריך להיות בעל מידס בשביל להגיד שהוא טעה, אבל לפחות תקרב אותו מחר, או שהוא אמר, הוא חושב שאתה שונא אותו, אז תראה לו שאתה אוהב אותו. נגשר עם הרב. זה חייבים לעשות. כי אין פתרון אחר. אם הרב עומד על שלו והוא לא צודק, זה יכול לקרות, בפירוש זה יכול לקרות. זה בעייתי להגיד לילד, נכון, הוא לא צודק, הוא רמאי ותעשה מה... זה בעייתי מאוד. צריכים איכשהו לשמור על הכבוד שכל הנוגעים בדבר. כל הנוגעים, אני אתכוון, גם הילד, אפילו שהוא ילד כביכול, צריך לשמור מאוד על הכבוד שלו, וגם הרב הוא גם בן אדם, או מורה. יש מקרה קיצוני. אני אומר את זה בזהירות, כי עיקרון אני חושב שמאוד לא טוב לריב, להיכנס לאימות עם מחנכים, עם הנהלת בית ספר או חיידר, זה לא טוב בדרך כלל, זה לא טוב לילד, המורה או המחנך מפתח אמוציות גם נגד, וזה לא בריא, לא בריא להיכנס, בכלל לא בריא לריב עם אנשים, אבל בייחוד אם הוא גם מחנך את הילד שלך זה מאוד לא בריא,
צריך מאוד בחוכמה להתנהל, אבל יש פעמים שאין ברירה. אני רוצה את הדוגמה. בא הרבה ואומר לדוגמה, אתה צריך לפני כל הכיתה להתנצל שהרבצת לו. זה כבר דבר לא כל כך בסדר, ויש ילד שצריך לבקש לפני כל הכיתה, אבל בייחוד אם הוא לא אשם, אם באמת אח שלו מגיע מהחדר ויגיד, אני ראיתי, הוא הרביץ לו קודם והוא רק החזיר לו, אז זה ממש עוול גדול. ולעשות עוול לילד יש איזה מחיר כבד מאוד, כן? אם הילד יכול להבין, יש גיל שאומרים לו, תשמע, אתה צודק, אבל בוא, משמענו להבין, אבל בדרך כלל ילדים קטנים לא מוכנים להבין את זה, לא מוכנים לקבל. זה אחד המקרים הבודדים שיש מקום כן להיכנס לאימות עם רבב. את צריך לעשות את זה בחוכמה. זאת אומרת, יש מקרים שלא צריך להסכים. מקרים, אני אומר, צריך להשתן את זה בימות בזהירות. רק מה, כיוון שרבב גם בן אדם, אז צריך להבין, צריך להגיד, תשמע, לפי מה שהילד מספר, הוא לא אשם בכלל. יכול להיות שהוא טועה, יכול להיות שאתה צודק, אבל בהרגשה שלו, וגם אח שלו חושב, לא להגיד אתה טועה, אבל ככה זה נראה, ובשבילו שהוא חושב שזה מהשפלה מאוד מאוד גדולה לבוא לפני כל הכיתה, בסדר, אז אתה חושב צריך עונש, אז בסדר, אז אני יודע מה, יישאר יום בבית, אפשר לעשות יום של כיף, כן, או שאנחנו נכתוב מכתב, שהוא קיבל את הדברים, למצוא איזושהי פשרה מסוימת, אבל לעשות עונש לילד שזה לא צודק, בייחוד אם זה עונש מבייש כלפי אחרים, זה דבר שצריך לעמוד עליו, עד כדי, אם אין ברירה לפעמים, במקרים קיצוניים, אפילו לדבר עם אחראים, מנהל, מנהלת וכדומה. בדרך כלל עדיף כל דבר כמובן להסתדר עם האנשים, להחמיא להם, להגיד שאתה מורה מותו וכולו וכולו, להסתדר איתם. אבל אני אומר, המחיר של לעשות לילד משהו לא צודק בשביל הכבוד של רבי, צריך לשלם מחיר, אבל בגבולות הטעם הטוב. לפעמים אין ברירה, לא צריך לשלם לדעתים, אבל לפעמים פשוט אין ברירה. אני אומר, עוד מקרה שקשור לזה שמצוי מאוד, אולי לא נפגשתם עם זה, אבל תיפגשו. לפעמים יש תחושה לילד שהמחנך, המחנכת, שונאים אותו. עכשיו, בדרך כלל זו תחושה סובייקטיבית, היא לא נכונה. בדרך כלל, המחנך לא אומר, אני לא שונא ילד. בדרך כלל הפתרון הוא פשוט לדבר באמת עם המורה, הרבי סתם, מי שלא הורגל בזה צריך לדעת. בדרך כלל אצלנו לא מתקשרים בדרך כלל, לא הרבז ולא המנהלים וכדומה, אבל הם מקבלים ברצון, הם מתקשרים אליהם, בשעות שהם אומרים, בדרך כלל כמעט כל אחד מוכן לשמוע את ההורים ולדבר. קודם כל הרבה פעמים אפשר פשוט לידע, אם זה מחנך טוב, אני אגיד לו, תשמע, הילד יש לו הרגשה קצת, אתה לא שם לב אליו, או זה, אולי אתה יכול לתת לו תפקידים, להעביר אותו מקום, להתייחס אליו. ברוב המקרים, כמעט כל מחנך יגיד תודה רבה שאמרת לי, ויקבל את זה. יש מקרים קיצוניים, לא מצויים, שבאמת רבי או מורה, מורה, יש להם באמת איזו בעיה עם ילד. יש להם, או שהם שמו עליו תווית בתחילת השנה, או שהוא מאתגר אותם מדי, או עושה להם אימויות. כזה מקרה, שוב, צריך לפעול בזה, צריך לשבת רציני עם המחנך, אם זה לא עובד, יש מקום אפילו לדבר עם מישהו מעליו, שיטפל בזה, כי זה לא בריא. מחנך שנה שלמה שבאמת לא מסמפת ילד, זה היה מקרים בישיבה שדיברתי עם בחורים, שאפילו בגיל מבוגר הם היו שבורים. טוב, אני אף פעם לא אוחז מלהאשים מישהו מסוים, אבל לפעמים סיפרו לי סיפורי זוועה באמת, על איזה מלמד שלא אחז ממנו, וביזה אותו, והשפיל אותו. זה לא מצוי היום, ברוך השם. אני רק אומר, לפעמים ההורה כן צריך להתערב בצורה אקטיבית. יש מקרים שהורים לא רוצים להתערב, וזה, רק מה, הרב הוא גם, אני לא רוצה להגיד, הוא גם ילד, אבל הוא גם ילד שהתבגר, אבל הוא היה ילד, נשאר בו איזה ילד כנראה. אז לכן ודאי שעדיף להגיד לו, אתה טוב, אתה מצוין, ואוהבים אותך, וכולו וכולו, אבל זה דבר שצריך לעמוד עליו, צריך לדעת. ההשפעה של מחנך, מחנכת, יש לזה השפעה חזקה לטוב ולרע. צריך להשתדל מאוד לטוב, ואם זה לרע צריך לעשות משהו, אבל גם לעשות בעדינות, צריך לדעת שגם הם בני אדם, ואם תנסה ללכת איתם באימות, אז באופן טבעי אימות גם לצד השני, צריכים לעשות זה בחוכמה. אבל מה שרציתי להגיד בנושא הזה הוא, שיש הרבה מקרים שיש התנגשויות. אני אנקוט עוד מקרה אחד בקצרה.
מה קורה באמת במקרה שיש איזה, נאמר, יש אורחים, ילד מאוד מפריע. אתה חייב לתפוס אותו בכוח ולהוציא אותו. מה עושים? עכשיו, אם תיתן לו להשתולל, זה גם לא חינוכי וזה גם מפריע באמת. לפעמים יש בדיוק איזה סבתא, איזה דודה שאומרת, למה אתם לא מטפלים בו וזה. ומצד שני, מה תעשה? תחביץ לו, תסחוב אותו בכוח, זה מאוד מאוד מעליב, אפילו שהוא, כאילו הוא אשם. בדרך כלל מה שטוב זה פשוט לתת לילד אופציה. רוב הילדים לוקחים את האופציה, לבוא אליו, להגיד לו בשקט באוזן, או לקרוא לו שני הצידה, להגיד לו, תשמע, אתה מאוד מפריע, אני לא רוצה לבייש. ממש ככה, כמו אדם מבוגר. אני לא רוצה לבייש אותך לפני סבא וסבתא, או לפני בני דודים. אני מבקש תירגע, אבל אם לא תירגע, אני חייב להוציא אותך בכוח. לפעמים אפשר להגיד זה פעמיים, אם זה לא פעם ראשונה, אבל אם אין ברירה, צריך להוציא. קודם כל, באמת זה פחות, כשנתת לו אופציה מראש, זה פחות מעליב, כי במובן מסוים הוא בחר את זה. וגם, כמו שאמרתי, יש כאן איזון. אתה לא יכול להרגיל ילד שכל פעם שיש לו כאילו את האליבי הזה שלא מעליבים אותו, הוא עושה מה שהוא רוצה. אדם צריך לדעת שיש גבולות גם במצב כזה.